יואו, חבר'ה, אנחנו טים טריק ישראל, אנחנו הולכים לנצח כאן בקינג אוף דה פלור, מאדר פאקרס. או שיט, קאש. One time for the city. זה דרמטי זה? My city. Bitch, I'm from the land till I die.
Okay guys, we're here, Central Park. Central Park. Hey, get over here. נתנשקנו פעם! מה, הייתה הבעות פנים? צלם מקדימה שיראו את הבוטים. רואי, הורג אותי עכשיו. לא מבינים כמה זה כואב. בן זונה! בן זונה! בן זונה! רגע, תוריד את זה, שירות הדמעות.